איתך נחמן. נחמן גרשונוביץ הוא סופר ששייך, אפשר לומר, לקהילה החרדית של ישראל, קהילה שבדרך כלל עד השנים האחרונות אף אחד לא חשב שקוראים ספרי מתח ובלשים, שמתעניינים בספרי מתח ובלשים, אבל עובדה, היום זה קהל עצום של קוראים, כמו שאתם יודעים, החרדים הם אלה שקוראים הכי הרבה, גם בגלל שהם פחות צופים בטלוויזיה ובאינטרנט מאחרים, פחות, לא מה שהם... ושיש להם עודף זמן. לא מדויק, זה לדעתי הגזמה. אם אתם מסתובבים בחנויות של בני ברק וירושלים ובית שמש ומקומות אחרים, אתם תדעמו, יש שם מדורים שלמים לספרי מתח, בלשים, אלבומי קומיקס, גם כן על מתח ובלשים, מדע בדיוני, אבל הציבור החילוני לא ידע על זה לעולם, משום שהספרים האלה לא מגיעים לחנויות של סטמצקי ושל צומת ספרים, אבל הם נקנים לפחות כמו כל ספר רב מכר בסטמצקי, כי פשוט יש הרבה יותר קוראים. אז בואו, נחמן כותב מזה 20 שנה בהוצאה לאור משלו בשם פנתר, אגב שימו לב לשם, פנתר, ספרי ריגול על סוכן חשאי חרדי, ספרי מתח, ספרי בלשים, על תלמיד ישיבה שהוא גם פורץ, יש לו אישיות כפולה, כותב ספרים אחרים. אז נחמן, בוא אני אתחיל איתך כמה שאלות לעצמך. איך הגעת לתחום הזה של ספרי בלשים ומתח? כלומר, לא דבר שמצפים מתלמיד ישיבה. דבר ראשון, שמח להיות פה עם סופרים וסופרת באמת מוכשרים. אולי תספר כמה מילים על עצמך, אתה חרדי במקור או חוזר בתשובה? כן, אני חרדי במקור, ההורים שלי הם חוזרים בתשובה. מה שנודע לי במשך השנים זה שאבא שלי תמיד עסק בכתיבה, אבל לא הוציא לאור שום דבר, כי הוא חזר בתשובה. והוא כתב הרבה ספרי בלשים, ספרות מתח, אבל... מה השם שלו? אז אולי אני מכיר. לא יצא לאור, כי הוא חזר בתשובה בדיוק. אז... וזה נשאר כזה סגור אצל סבתא בכספות. מוקצה. יצא לי קצת לרפרף ולעיין. יכול להיות שזה בא איכשהו ממנו גם, אבל תמיד אהבתי לכתוב. ממש מגיל צעיר, כמעט מגיל 8, כבר כתבתי במחברות. במחברות הסתובבו כזה בכיתה, הסתובבו בתלמוד תורה. וזה היה סיפורים מתח, מאוד פשוטים בהתחלה, והם מבוססים על דברים שקראתי, מה שקראתי באותה תקופה. ולאט לאט הדברים התפתחו, ככל שלמדתי וגדלתי, אז נכנסו אלמנטים יותר מורכבים, ויותר תרמיות ומזימות וטכניקות מהחיים, וככל... עד עכשיו, עד הספרים האחרונים שהם ממש כבר, יש בהם מתח פסיכולוגי, מתוחכמים, ויש גם את הפסיכולוגיה וגם את הטכנולוגיה, והכל כזה מתקדם, וגם דרמה, קונפליקטים, והכל עם מחקרים. בעצם אני הכנסתי לציבור החרדי את הרעיון שהעלילות צריכות להיות אמינות, שדמויות צריכות להיות עם פרופיל עמוק, וזה לא סתם לשבת לכתוב דברים כמו שהדיבה פה אמרה מקודם, הסופר לא בדק, כמו שאתה הזכרת, שכן היה את המוזיאון, לא היה באותה תקופה. דברים צריך לבדוק כל דבר, ואז הרעיון הזה של לחקור עלילה גם כן נכנס לציבור שלנו. לא היה לך בעיות כשהתחלת למכור את הספרים האלה? כלומר, החרדים הרי יש צנזורה, יש ועדה של רבנים חרדיים שתיאורטית לפחות כל ספר שמוצא לאור עבור הקהילה החרדית אמור לעבור בדיקה והם מאשרים אם זה יצא לאור. אין לך בעיות? כלומר, זה די מפתיע שלא עוברת אליך צנזורה. זהו, דבר ראשון, הספרים שלי הראשונים פורסמו כהמשכים, עסקו בהמשכים בשבועונים. בציבור החרדי זה עדיין מאוד מקובל, פעם זה היה מקובל גם קורות נוספים בעולם, אבל בציבור החרדי זה מאוד מקובל, סיפור בהמשכים שבסופו של דבר יוצא כספר. אז שמה באמת הגיעו כל מיני תגובות, ככל שהעלילות הלכו והפכו יותר ויותר קשות, אז הגיעו גם תגובות מוזרות ותגובות מאיימות, ומה זה, וזה הוליווד מתאים, וזה לא ככה, וזה לא ככה, עד שבסופו של דבר העורך אמר לי, תשמע, אתה בעוד 20 שנה וזהו, אני לא יכול לעבוד איתך. עוד 20 שנה הציבור יהיה מוכן, הציבור יהיה פתוח, ועכשיו זה 20 שנה, ובאמת הציבור נפתח הרבה יותר. כלומר, אתה ממשיך לפרסם בשבועונים האלה? עכשיו אני מפרסם בעיקר בספרים, או במגזין זמן, זה איזשהו ירחון יהודי בינלאומי, ושם אני מפרסם סיפור קצר, מדי חודש, סיפור קצר, שלם, מלא, עוצמתי מאוד,
ואפשר למצוא אותו בחוץ, לקנות אם מישהו רוצה, יש מגוון מהם, וזה מה שאני עושה כיום, כן. אז איזה תגובות אתה נתקל? אתה מפרסם, אני מניח, ספר בשנה או 2 ספרים בשנה? כן, הקצב ילך ויעלה, עד עכשיו... ויש, אני מניח, זה נמכר, אני מבין, בכמויות די גדולות. כן, כן. מה, אתה יכול להגיד כמה בערך, או שזה סוד מספרים? מספרים? מה, מספרים, כן? מספרים, בוא נגיד, מהדורה, בוא נגיד, סופר רב-מכר זה 5,000 ספרים. זה רב-מכר, עותקים, לא כל כך שונה מהציבור החילוני, כי יש מאוד שדווקא אצל החרדים קונים וקוראים יותר. כן, אבל גם יש תחרות, יש הרבה סופרות חדשות ויש גם עוד סופרים של בלשים חוץ ממך ומותחנים. כן, כמובן, ומותחנים, כמובן, ויש גם יחצנות, אני אף פעם לא עשיתי יחצנות. אתה על גוגל? המון על גוגל. עכשיו גלגלתי. כן, גם כי הוא מפרסם בלוג עם מאמרים על טכנולוגיות וגם על ספרים. בסדר, יש לי עוד זמן? דקה. בסדר, אז איזה ספרים אתה אוהב במיוחד לכתוב? כלומר, כשאתה כותב ספר, מתח או בילוש, מה במיוחד הנושאים שמעניינים אותך? אני אוהב בילוש, אני אוהב ריגול, אני אוהב תחכום, ואני אוהב להפתיע את עצמי. בעצם אני מתיישב עם איזשהו גרגיר של רעיון, ואז אני מפתיע את עצמי בכל פרק מחדש. זה מה שקרה לי בספר, למשל, ברית של גנבים, שזה יצא לפני שבועיים. הספר הזה לא ידעתי מה הולך להיות, וכל פרק הפתיע את עצמי, וכל כך נהניתי, וכל פרק סיימתי במצב של, זהו, זה קליפהנגר, ואני לא יודע מה יהיה בהמשך. והנה שוטר מגיע. לא, לא תמיד, לא. אבל בדרך כלל הגיבורים הם חרדים, כלומר זה אומר... לא, יש לי גיבורים חילונים וגויים, וסיקים, ויפנים, ובודהיסטים, וכל הסוגים. זה לא מפריע לקהל שלך, כי אנחנו תמיד שומעים כמה הקהל החרדי הוא... אז אצלי הם אוהבים את זה. זה ה-guilty pleasure, אמר מישהו. אז זה פשוט מדהים, זה אומר שהקהל החרדי הוא בכל זאת יותר פתוח ממה שאנחנו חושבים, ממה שאנחנו יודעים. כנראה, כשאתה מביא את זה בצורה כזאת, כאילו, אין פה, בוא נגיד, כפירה, אם לא תחפש עמוק, לא תמצא כפירה, וכמובן אין עניינים שבינו לבינה וכדומה. יש דברים שעדיין... יש נשים בדמויות? יש נשים. אצלי במקרה, כסופר גבר, יש נשים, וזה באמת חריג קצת לציבור החרדי, אבל יש נשים, ויש נשים גם בדמויות מפתח, יש מרגלת, ויש סוכנת, אצלי יש הכל. אז זה מפתיע, איך זה שהספרים שלך אם כך לא נמצאים בחנויות של החילונים? כי הם משווקים לציבור החרדי, כי אני סופר חרדי. אבל זה אפשרי. יש לי עכשיו עוד כמה יצירות שכבר כתובות, שמתאימות בהחלט, אני חושב, יותר לציבור הכללי. כן, למשל, יצירת ריגול שמתרחשת בצרפת של ימינו, והיא מתרחשת עם 10 מרגלים מ10 מדינות שמתחרים ביניהם עם כל היכולות שלהם, עם כל הטכניקות, עם כל הטכנולוגיה, על איזשהו סוד. מה שאתה אומר בעצם, מה שאני מבין שהציבור החרדי הוא בעצם, היום הוא נמצא בערך איפה שהיה הציבור החילוני לפני 20-30 שנה, כשהוא התחיל להתעניין בספרי ריגול ובלש. זה אתה יכול להגיד עלי. אז כן, אז באמת מפתיע. טוב, בואי נעבור אלייך עכשיו, שמרית.